חזק ברוך, צקו לי מצוות. כן, אנחנו, יש לנו פרשת שבוע, פרשת שמות. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרים, מאת יעקב, איש שביתו בר. אומר זוהר הקדוש, הבאים כל הזמן באים. זאת אומרת שהם היו איתם כל הזמן בעניין הזה לעזור להם בתוך הגלות. ולא עזבו אותם, אלא כל יום ויום היו האבות והשבטים כולם יורדים למצרים לעזור להם לגלות ושישרדו במצב שהם נמצאים בו. וזה אומר פה, ויהי כל נפש יוצא ערך יעקב 70 נפש ויוסף היה במצרים. כן, יוסף היה במצרים, פירושו אומר זוהר הקדוש גם כן, איך יכול להיות שיוסף יהיה בערוות הארץ, אלא לכן משמיים גלגלו ועשו שיעשו אותו כל השפים, שמו אותו ביאור, בתוך ארון ממוגן של 300 כיכרים, בגלל שבנהר ובנינוס אין טומאה, כמו שכתוב אצל יחזקאל, הנני עומד על נהר כבר, שעל הנהר זה מקום של קדושה ושם הוא יכל לשרוד, וככה הוא יכל להישאר במידה מסוימת גם במצרים, במידה מסוימת גם כן יכל להגן עליהם ולא, ולהיות במקום טהור. ובני ישראל פרו וישרצו והרבו ויעצמו במאוד מאוד. ותמלא הארץ אותם, ואז ויקום מלך חדש במצרים אשר לא ידע את יוסף. מחלוקת בחז"ל, מה זה חז"ל, מה זה חדש? יש אומרים חדש ממש, ויש אומרים שהתחדשו גזרותיו, מחלוקת רב ושמואל. כאן זה היה מעשה שהיה, כך היה. היה מלך אחד שהיה לו מלחמה קשה עם מדינה אחרת, והמצב היה בחירה ממש, והם היו לקראת כיבוש מוחלט, זאת אומרת לכבוש אותם כמעט, והמדינה האחרת באה וכובשת אותם, והמצב היה ממש בקנטה. בא יהודי אחד ואמר למלך, אני רוצה לעזור לך, יש לי עצה, אם תשמע בקולי תצליח. ואמר לו, מה העצה שלך? אומר לו, בטרי, תחלק את הצבא, תעשי עם זה פה מערב, תעשה פה ככה, תעשה שם ככה, זה מלמעלה, זה מלמטה, ובצורה כזאת תהדוף את האויב והמצב יתהפך לטובתך. המלך שמע בקולו לכל אשר אמר, ובאמת הצליח וניצח במלחמה. יופי. המלך ניצח במלחמה, אבל שכח את הבן אדם הזה ולא הוקיר לו טובה בכלל. המלך אמר לו, תודה רבה, כל הכבוד לך, להתראות. שלום ולא להתראות. כמו שאומרים, לא ידע להוקיר לו טובה, לא מינה אותו לא שר ולא שום דבר. טוב? אז שהיה את מצעד הניצחון והכל, אז המלך, אותו יהודי הזה צחק. אמר לו, למה אתה צוחק? אמר לו, אני לא רוצה להגיד כלום, כי אז אתה תערוף את ראשו. אז בשביל מה לדבר? תשאיר את זה ככה, סגור. הוא אמר לו, אני מבטיח לך שאני לא יהרוג אותך. תגיד, למה צחקת? אומר לו, אדוני המלך, אתה לא מזרע המלוכה. ככה אמר לו. הוא כעס. הוא אומר לו, מה אתה מדבר? ככה, זה מה שיש לך להגיד לי. לקח אותו לבית הסוהר, הכניס אותו לכלא. הלך לאמא שלו, אבא שלו הרי מת, ככה הוא נהיה המלך. הלך לאמא שלו ושאל אותה, תגידי לי, מה קורה? אני באמת הבן שלך, אני באמת מזרע המלוכה, או יש פה משהו אחר? אומרת לזה שאתה שואל, מה השאלה הזאת? אומר לה, אני, תגידי לי. ואז היא אמרה לו, אני אגיד לך את האמת, מה שקרה, שאתה באמת לא הבן של המלך ולא כלום. אמר, מה? אומר, אני ילדתי ילד מהמלך, ובלילה ישמתי עליו והוא מת. ראיתי שהילד מת, מיד ציוויתי את כל המשרתות ללכת לחפש ילד דומה בקדמותו כצלמו מכל הכפרים. ישלמו שכר הגון לילד, למי שייתן את הילד שלו, ומצאו ילד דומה לאותו ילד שמת, ומיד ישלמו לאותו כפרית שנתנה את הילד סכום הגון, והנה וזה אתה. זהו, אתה לא בן המלך, לא זרע המלוכה, וזה המעשה האמיתי שהיה, שאף אחד לא יודע אותו. ואז הוא קרא ליהודי, אומר לו, איך ידעת? מה קורה פה?
אומר לו, תראה, אני לא יודע כלום, אבל אני ידעתי שאם אתה אדם שלא יודע להכיר טובה, זה לא מזרע מלוכה. אתה לא בן אדם שיודע להכיר טובה, זה האדם כפרי שלא מבין עניין. זה מה שידעתי, חוץ מזה לא ידעתי כלום. וזה המשל, וזה אומר פה, והיה כומן חדש המצרים, אשר לא ידע את יוסף, כן? איך אפשר לא לדעת את יוסף? הרי מצרים, כמו שאומר פה בזוהר שלנו בפרשה, יוסף היה במצב שהגביע ורומם את מצרים, כמו שכתוב בזוהר הקדוש גם פה וגם במתן תורה. אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מה? מבית עבדים. מצרים נחשבת למה? לבית עבדים. מקום שפל ביותר שהיה בהיסטוריה. ופתאום הפך להיות מקום מרומם ביותר וחכם ביותר. עד שכתוב השלמה המלך שבטרף חוכמת שלמה יותר ממה? יותר מכל חוכמת מצרים. זה כל אומה שמשתעבדת בישראל הופכת להיות ראש. איך אפשר לא להכיר בישראל? לכן זה אומר עשה את עצמו כמי שאינו יודע. ואז אומר, יש פה גם מחלוקת במדרשים. מחלוקת בחזל, לא משנה. האם, תהי, כן, לא. האם פרעה היה בתחילת הגזרה או בסוף הגזרה? זה מחלוקת בחזל, מחלוקת במדרשים. גמרא אומרת, תנא, ויאמר אל עמו, הנה עם בני ישראל, תנא, הוא התחיל בעצה תחילה, לפיכך לקה תחילה. הוא התחיל בעצה תחילה, דכתיב, ויאמר אל עמו, לפיכך לקה תחילה, דכתיב, ובך ובעמך ובכל עבדיך. אז אם כן רואים מפה שהוא התחיל בעצה תחילה, ויש עצה, יש מדרש אחר שאומר לא, שהוא לא התחיל בעצה תחילה, והוא לא רצה לצאת נגד עם ישראל, והכריחו אותו בהכריח גמור. וזהו, מפטרו אותו, גם כן מהמלוכה, למשך 3 חודשים, על מה שלא היה מוכן להשתעבד בעם ישראל. אחרי 3 חודשים הוא הסכים וחזר והשתעבד בעם ישראל. כן? ואז, ואבא נתחכם מה לו. יש לנו בזוהר הקדוש, תודה רבה, כן למצוות. אומר שהשעיבוד הזה בא בעצת איוב. מי שגרם את השעיבוד זה איוב. הוא זה שיעץ בו נשתעבד בעם ישראל. והגמרא אומרת, הגמרא אומרת לא ככה, הגמרא אומרת שאיוב ששתק. הוא אומר, 3 היו בעצה, יתרו ברח, יתרו ברח. יתרו שתק, קיבל איסורים, ובלעם הוא היועץ הרע שיעץ נגד עם ישראל. איך זוהר הקדוש בא אומר לי שמי שעשה את העצה זה היה יתרו? אומר בספר בבאר בשדה, אומר שהכוונה היא שיתרו זה פירוש על רע, זה חיבור על רשי. אומר, יתרו באמת היא... איוב לא רצה שישראל ישתעבדו, אבל הוא ראה את המצב בחירה, והוא אמר, ראה את המצב שהולך להיות כאן חס ושלום גזירה של קריה, כדי להציל את המצב, הוא אמר, למה אתם צריכים להרוג אותם? תשתעבדו בהם, תעשו מהם כסף, תרוויחו עניין, למה סתם להרוג? מה יצא לך מזה שתהרוג אותם? אכל לקו ישילם, בשביל מה? תשתעבדו בהם. איוב, המטרה שלו הייתה להציל את ישראל. הוא הבין את המצב הפוליטי שאין מה להציל, והנה יתרו בורח. אין לו מעמד פה לעשות משהו. האפשרות היחידה זה הרע במיעוטו. בתור הרע במיעוטו, יתרו הלך ויעץ שישתעבדו בהם, לא בתור לרעתם, אלא להציל אותם ממחדל, זה היה ברירת מחדל שהיה שם. זה איוב, סליחה, אני יתרו ברח, איוב הוא זה שעשה את העצה הזאת. וככה מביא במשכיל לדוד, שרבי דוד פרדו, ככה הוא אומר, כן? עוד אומר, המשכיל דוד אומר ככה, אומר לו באופן אחר, המשכיל דוד אומר, הוא ראה שכל מה שעושים כן ירבה וכן יפרוץ, מה שעושים להם לא אי אפשר לצאת נגדם, לכן התחכם לדון אותם בגרמה על ידי המילדות, אחר כך להרוג אותם. זאת אומרת, הוא התחיל איתם עם עבודה, לא הצליחו בעבודה. לא הצליחו בעבודה לחסל אותם, ופרים ורבים למרות הקושי הגדול בעבודה. לכן הלך ושינה את הגזרה, הוסיף גזרה, לא שינה, אלא להתחיל להרוג את הילדים. כן? הוסיף גזרה להרוג את הילדים. כן. עכשיו, הגזרה של כל הבן הילוד, אמרת השליחו, בזה יתרו שתק. פה לא היה לו כבר עמדה, הוא לא יכול לעשות כלום.
על הגזרה הראשונה של השעבוד, הוא היה בעד למה להציל את ישראל בצורה כזאת. אבל בגזרה השנייה, פה הוא שתק. זה מה שהגמרא אומרת, איוב ששתק נידון בייסורים. זה ידוע מהדרשנים, למה נידון בייסורים? אדם שיש לו ייסורים שלא עלינו, הוא צועק, גונח. הוא אומר, מה יעזור לך גניחות? מה יעזור לך צעקה? מה, וכי זה ירפא אותך? אומר, אין מה לעשות. כואב צועקים? אומר גם פה. כואב צועקים. זה למה שתקת? על מה שהוא שתק, לכן קיבל ייסורים, זה תשובה לדבר הזה. טוב. ואז שמו עליו שרי מיסים למען אותו בסבלותם, בנו את פתאום ואת רמסס. כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. ויקוצו מפני בני ישראל. כמה שהיו מענים אותם, ככה הקדוש ברוך הוא, כל מה שהיו נותנים לב לענות אותם, ככה היה נותן הקדוש ברוך הוא לב להרבוץ ולהפיץ אותם. זאת אומרת, שהיו עושים אספה, שוני ישראל, איך להתנקה לישראל, יש אספה בבדין של מעלה, איך להטיב לעם ישראל. כן? ככה זה כפשוטו. והעבידו מצאים בישראל בפרך, חזל אומרים, מה זה בפרך? אומר רש"י, בעבודה קשה מפרכת את הגוף ומשברתו, אבל עוד פירוש יש בזה, שזה בפה רך. וזה לקמן, רש"י, אומר לי, שהוא ראה את שתי האנשים, איש מצרי, מכה שובים מאחר, אומר, מי שמחה לאיש שר ושופט עלינו? לאורגני אתה אומר, כאשר הרגת את המצרי, וירא משה ויאמר, אכן נודע הדבר. אומר רש"י, נודע לי הדבר שהייתי תמה עליו. מה חטאו ישראל מכל 70 אומות להיות נרדים בעבודת פרך? אבל רואה אני שהם ראויים לכך. זה אוהבם של ישראל, משה רבנו, זה מה שיש לו לומר. אלא ההסבר הוא ככה. ומה גם שאלה שנייה, למה משה רבנו יש לו תמיה, למה ישראל צריכים להשתעבד בפרך? מה זה למה? יש גזירת ברית בין הבתרים, שכולם יודעים אותה, ואפילו פרעה ידע אותה. ועבדו מינו אותה, מה השאלות המיותרות האלה? כביכול. אלא מה? כאן, כמו שחזל אומרים בפרח, מה זה בפרח? מלמד שלקח, מה, פרעה, לבנה של זהב. עד היום יש לבנות של זהב, נכון? תלה אותה על צווארו. והשתעבד בהם, אמר, כל מי שיעשה מתכונת הלבנים, ככה יקבל לבנות של זהב. ואנשים עבדו מעל הכוחות שלהם. מה, מחלקים לבנות של זהב? כן. ואז כולם קיבלו רשימה כמה הם מסוגלים לעשות. למחרת אמר להם, זה מצב שאתם חייבים לעבוד בצורה כזאת. זה גזירה קשה. אפשר להשתעבד בבן אדם אפילו בפרך, אתה יכול לעבוד אותו ולא לשלם לו משכורת וכדומה, לא יודע מה, אבל ככה לעבוד קשה? בפרך, בפרח, הגזירה הזאת של הפרח, התחכום הזה, זה היה דבר שהוא מאוד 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 לא קל ולא פשוט, שאדם יתחייב לעבוד בצורה כזאת מיוחדת. וזה כאב למשה רבנו, למה נגזר עליהם בפרך, בפרח, הוא שינה מלשון חז"ל, ולכן רש"י כתב בפרך, בפרח, למה נגזר עליהם הפה הזה? למה הגזרה הקשה הזאת שזה על ידי הפרח? וזה אומר, זה בגלל שיש בהם דלתורים, בגלל שהם חטאו בפה, לכן מידה כנגד מידה, לכן גם כן הקדוש ברוך הוא הביא להם את העניין הזה של הפה, שהשתעבדו איתם יותר מאשר הרגיל על ידי הפה. כן? כן, כן, הכל טוב. ולא היה להם זה טוב. בכל זאת, זה כאב לו, אבל זה מה שמשה רבנו כאן. סיבת השעבוד, ברוך. שני אלה, הדסן והאבירם, הם הלאה, הלאה. סיבת השעבוד במצרים. מה הטעם שצריך להשתעבד במצרים? אז זה בירור בעצם ברית בין הבתרים, שזה גזירת הרפח, ניצוץ הרפח, ניצצות שהיו שם במצרים, וזה היה הסיבה שהיו צריכים להיות שם. ועוד, אברהם אבינו אמר בברית בין הבתרים, במה עדה כי ירשנה? היה לו חסרון באמונה חס ושלום בבורא עולם במידה מסוימת. כשהוא דיבר על ירושת הארץ, אמר במה עדה? היות שהיה לו חוסר בביטחון ובאמונה בהשם, לכן אמר לו, איך? בואו תהיו בגלות. מה יעזור גלות? כל העניין הזה של יציאת מצרים, זה הוכחה שהשם ברא את העולם. כמו שאומרת התורה, במתן תורה, אנוכי השם אלוהיך, איך? על ידי אשר הוצאתיך מעץ מצרים.
על ידי זה שהוצאתיך מעץ מצרים, על ידי זה אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. לא כתוב אנוכי השם אלוהיך אשר בראתי שמיים וארץ, אלא אנוכי השם אלוהיך שהוצאתיך ממצרים. היציאה ממצרים גילתה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. זה שלטון מוחלט של עשרת המכות וכו'. לכן כשמשה רבנו שואל מי במדע, יש לך שאלות באמונה, ועבדו מבינו אותם, הנה התשובה לאמונה, כן? ככה... למה מצליחים לאכול אותם? מי? אז אברהם אבינו, אבא. לא, אנחנו לקחנו על עצמנו, אם אברהם אבינו יש לו שאלה באמונה, מה נשאר לנו? למה רוצים איתנו? למה אנחנו מצליחים לאכול? צריך חיזוק באמונה, זאת אומרת, כל העניין הזה של נס, זה עניין של קלקול. הקדוש ברוך הוא עושה קלקול במערכת, ופתאום עושה נס. מי ביקש ממך לקלקל את המערכת? מי ביקש ממך לעשות נס? אלא כל הנס בא לגלות מה עומד מאחרי זה, מי ברא את העולם. שיחו בכל נפלאותם. זה כמו דוגמה למשל הזה, שראו את הכפרי הראשון שהוא ראה את הרכבת. אמרו לו, אתה יודע שיש דבר כזה רכבת? שהרכבת נוסעת לבד, ואין סוסים לא קדימה ולא אחורה, ונוסעת במהירות והכל. סיפורים, זה פנטזיות, אין דברים כאלה. אמרו, בוא תראה. ואז הוא עומד ומסתכל ורואה, הנה הרכבת נוסעת וסוסים לא קדימה, לא אחורה, והכל באמת, הכל הולך לבד. אמרו לו, איך זה נוסע? אומר, זה לבד. טבע, אין, הניר בעיניים רואה, אין אף אחד מוליך אותו. וכמובן זה היה הרכבת הראשונה, ואחרי כמה דקות הייתה קלה, יורד הקטר לתקן את זה. אמר, עכשיו אני יודע מי מוליך את הרכבת. מי? הנה הקטר. התקלה גילתה לו שהטבע זה לא טבע, אלא שמישהו שמוליך את הטבע. זה הניסים שמדי פעם הקדוש ברוך הוא עושה בעולם, שמקלקל, עושה קלקול, ואחר כך מתקן, עושה נס, מתקן אותו. מי ביקש ממך לקלקל, מי שלך לתקן. הוא אומר, זה מגלה על הטבע. כל העניין הזה של הניסים זה מגלה מה הטבע. כל העניין של יציאת מצרים לגלות על הטבע. מדי פעם בפעם, הרבי מלובביץ' אמר ככה, מדי פעם בפעם, בכמה מאות בשנים או אלפי שנים, הקדוש ברוך הוא מראה את הכוח שלו בגדול. עושה ניסים גדולים מאוד להראות לעולם את הטבע, מי שולט בבריאה ומי נמצא בבריאה הזאת. כן? כמו כל המגפה האחרונה הזאת, השם ירחם עלינו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. נגיד אבינו מלכנו, זה לא אנשים, זה לא חשוב, משהו שקורה, וואו. נכון, ממש מצפה. נגיד אבינו מלכנו, המצב גרוע. כן, שם. 8,000 נדבקים ביום, זה קשה מאוד. לא פשוט בכלל. מאוד קשה. החוכמה הגדולה זה פה שלא יודעים מה יהיה מחר. זאת אומרת, אף אחד לא תופה מה יהיה מחר, מה יהיה עוד חודש. מי מדבר איתך על זה? אף אחד לא יודע כלום. כן? שם יעזור לנו שנזכה לנצל את הזמן הזה לחיובי. כן? שמזה יצמח לנו. בעזרת השם, אני רוצה לבוא, כן? בינתיים באנו תמיד. זה השם יזכה אותנו. איך הוא לא יבוא? לא יהיה אוטובוסים? לא יהיה. אתה יודע, בין מה שאומרים ומה שקורה... אמרנו את זה, ברוך השם. השם יעזור לנו. הרב התחסן? לא. אני עברתי את זה, לא צריך. כן. אבל אמרנו שגם בכל זאת אלה ש... בסדר. אנחנו אחרונים. אנחנו אחרונים. בגלל הגיל. אוקיי. וימרו את חייהם בעבודה קשה. בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה. כאן אנחנו צריכים לדעת מה שהזוהר הקדוש אומר, בחומר דקל וחומר, בלבנים ליבונה דאורייתא. נראה לך? מה? חומר הוא בלבנים, כיפשו אותו. מה אתה אומר לי דקל וחומר, לבנים ליבונה דאורייתא? אלא זה שבט לוי לא השתעבד. כל הנותן עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. נותן עליו עול תורה, לא מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. היה לי פעם אברך בכולל, שהוא היה שומר על זמנים כמו שעון. כאילו, אתה יודע, בזמן, ואף פעם לא יהיה לו סידורים. ואם צריך להיות בארנונה, ואם צריך לסדר משהו, הוא עושה את זה לפני הסדר. הוא יודע, 8:30, הוא יהיה שם, 9, הוא בסדר.
היה לו דבר פלא. תמיד שאשתו הייתה צריכה ללדת, או מה שלא יהיה, אף פעם זה לא היה חשבון הסדרים. הוא היה מסודר, קדוש ברוך הוא דאג לו. כיות שהוא הקפיד על הזמנים, וכל דבר, וללמוד, תמיד שהיה לו צורך באונסים שצריך, כמו אשתו יולדת או משהו, הכל היה מסודר. הסדר היה מסודר, ותמיד הייתה יולדת, ואולי צריך לצאת חוץ מהסדרים. זה נער. כל לא נותן עליו עול תורה. מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. אומר ככה, זה גם היה פה. איך שבט לוי לא השתעבדו? איך הם יצאו מהגזרה הזאת? איך אפשר לצאת מזה? אז כמה וכמה הסברים יש בזה, במפרשים. הפשט הדברים זה שחילקו לבנים של זהב, אז הם לא הגיעו. עשו את מעשה לכאורה שטותי. אמרו להם, תשמעו, ביטי אולי זהו קיומה. תעזוב את הלימוד יום אחד, בוא תעבוד בזהב, תעשה כסף כמו שאומרים, לכל החיים. יום אחד, לא מבקשים לך יותר מיום אחד. מחלקים פה זהב, לא נראה שזה יימשך למשך שבוע. בוא, תנצל יום אחד. אלה שלא התפתו, והמשיכו ללמוד, ואמרו, אין לנו עניין מענייני עולם הזה. ניצלו מצרת השעבוד. שבא פרעה להגיד להם, בואו תעבדו, אמרו, אני לא מסוגל להזיז לבנה. אומר, מה? אומר שחילקו זהב, לא באתי. אז מה אתה יכול להגיד לי שאני מסוגל? נגמר. יש לו פטור אמיתי לגמרי. לכן שבט לוי, שנתנו עליהם, על עצמם עול תורה, העבירו מהם עול מלכות ועול דרך ארץ. זאת אומרת, הם לא שייכים בכלל לענייני העולם הזה, הפקירו את עצמם, ולכן הם ניצלו מהשעבוד. זה פשט הדברים. זה מעניין מאוד, כן, שבט לוי ככה. יששכר, לוי, איפה יששכר נעלם פה? זה מאוד מעניין. לא יכול להיות שגם יוסף, שהוא קנה את האדמות של המצרים, זה עוד הסבר, כן, ככה מובא. ככה מובא מחזקוני על התורה. אומר חזקוני על התורה שיוסף הכניס למצרים חוק שאדמת הכהנים לא תהיה לפרעה, ומזה נכנס לחוקה של מצרים להסתכל על כהני דת ועל שבט לוי, להסתכל עליהם בצורה כזאת שהמיסים לא יפגעו בהם לרע. כן, ככה זה מובא. וחזקוני על התורה אומר עוד, מה הסיבה שפרעה, שיוסף השאיר את האדמות לכהנים? אומר, זה מסיבה צדדית. אומר, כתוב, אומר ככה חזקוני, ויתנו אל בית הסוהר, לא היה בן מוות יוסף, כי לא היו עדים בדבר, ורק להניחו במשמר. למה לא הרג אותו? אומר, לא, לא היה אפשרות להרג אותו. אסורי המלך, אסירי כתיב, נמצא בהגדה, שהביאו את יוסף לפני המלך, וגבריאל כדמות איש, ואמר לו, אם על המלך טוב, יצווה ויבדוק בבגדיהם אם בגדי האישה נקראים בידוע שיחזיק בה יוסף לאונסה, ואם בגדי יוסף קרועים, יחזיקה היא בו לאונסו. ויבוקש הדבר וימצא שהוא בגדי יוסף קרועים, ובשביל כך לא דנו להריגה. ומכל מקום לא נפטר מיד, כדי שלא לבייש את אשת פוטיפר שהיא אנסה את יוסף. ומי שדן את הדין הזה, זה היה כהני מצרים. ולכן לא קנה יוסף את אדמתם בשנות הרעבון. כן? כן. זה עוד סיבה לעניין הזה. עוד הסבר פה, המהר"ל מפראג אומר, למה לא ישתעבדו במי? בשבט לוי. אומר, זה הטעם הוא, איך אומר שפרעה פחד, זה פירוש נפלא של המהר"ל. הוא ידע שיש גזרה, ועבדו מינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבוד הוא דן אנוכי. אז הם עתידים לקבל מכות גדולות, לכן הוא פחד מזה. מה עשה? אמר, אני לא אשתעבד בכל עם ישראל. אני חלק מהם לא אשתעבד. ואז הכללה, לא דן אנוכי, לא תחול עליו. ככה טענה יפה. ואז הוא אמר, במי אני לא אשתעבד? לא עד שבט לוי. למה? כי הוא ראה, מה הוא ראה? שיעקב אבינו ציווה שמרימים לו את המיטה, שלוי לא ירים את המיטה. אז הוא אמר, אני אקח אותו. ואז הוא לא ידע שלוי הוא חלק גבוה, והוא השתעבד בעם ישראל כולם. מה שהוא לא השתעבד בלוי, אין בזה שום הצדקה. זה נקרא שהוא השתעבד בכולם בגלל הדבר הזה. כן? אז זה הסיבה. עכשיו,
ועפי זה מובן למה שאת התינוקות של שבט לוי כן היו זורקים ליאור. רק בשעיבוד הם לא היו. אבל כל הבן הילוד הערות השליחו, הם כן היו בגזרות. אם נאמר, כמו הסבר הקודם, שאדמת הכהנים הם לא היו בכלל המיסים ומכס, למה את הילדים של התינוקות של הלוי היו זורקים? אלא טעמו זה הטעם השני, בגלל שהוא רצה שלרדת מהסיפור של... של או שהם לא היו במתכונת הלבנים, או להוציא אותם מהשעיבוד בצורה כזאת. אבל את הילדים של לוי זרקו אותם ליאור. הרמב"ן אומר ששבט לוי הם הכי קטנים. למה? כי הם לא היו בברכה כאשר יענו אותם כן ירבה וכן יפרוץ. ועוד אומר אור החיים הקדוש. שבט לוי היו אנשים מעונגים ומפונקים, וברגע שהיה את הגזרות, הם לא יכלו לסבול אותם. עם ישראל, בגלל שהם היו בעבודה קשה, נהיה להם חושים קיים. הם לא כל כך סבלו מהגזרות של הבן הילוד הורת השליחו וכל הדברים האלה. וככה מסופר באנשים שככה מובא בנביא, שכשיש פורענות חס ושלום, אין אבלות, לא מתאבלים. כל כך הרבה אנשים מתים, לא מתאבלים. וככה גם היה בשואה לא עלינו. ראיתי פעם אחד, בן אדם אחד סיפר, שהוא היה בשואה והיה עובד יחד עם הבן שלו היחיד, והוא ראה איך הבן שלו נהרג בצורה טרגית, לא נעימה. הוא אומר, הוא התענח הנחה קטנה, לא יותר מזה. הוא לא בכה ולא יותר מזה. לא, כל כך היה מצב קשה, כל כך הם היו בעבודה קשה ובמצב כזה קשה, אפילו הוא רואה את הבן שלו נהרג לידו מול העיניים, הוא התענח הנחה קטנה. הוא אומר, אם איבדו את החוש בכלל לפקוט ולהתאבל, לא היה מצב כזה. ואחרי שנגמר השואה, הוא סיפר שהוא עבר יום אחד ביער, והוא רואה פתאום ערימת נעליים של ילדים קטנים. ובתוך הנעליים הוא ראה נעל שדומה שבדיוק היה לילד שלו הקטן שנהרג בשואה. כשהוא ראה את זה, הוא השתתח על הרצפה והתחיל לבכות בגעגועים על הילד שלו שנהרג. הוא שמח שחזר לו החיים. כי ברגע שהיה את השעיבוד וברגע שהם היו במצוקה, הוא לא יכל לבכות, הוא לא היה במצב כזה בכלל של אבלות ובכייה. אחרי שזה הכל נגמר והעבודה נפסיקה, כאשר הפסיקה, אז פתאום החיות חזרה אליו, וככה הוא שמח שיש לו פתאום שהוא מסוגל לפקוד בכלל, שיש לו געגועים. ולכן שבט לוי, שהם לא היו בשעיבוד, הם לקחו את הגזרות מאוד קשה של הבן הילוד. לכן הם הפסיקו להביא ילדים, אומר עכשיו, אנו עמלים, בשביל מה? עם ישראל לא חשבו חשבונות, למה? כי הם היו כל כך בצרת השעיבוד, אי זרקו לו את הילד ליאור, אומר לא נורא. פעם הבאה, ממשיך הלאה. לא היה זמן לחשוב, לא היה לו, החושים היו קיים. ולכן שבט לוי חטפו את המכה הכי קשה, והם היו הכי פחות ילדים. מה שאין כן, אצל עם ישראל לא. עוד הסבר בזה נראה, הרי כתוב שבעם ישראל היה נס תחת התפוח אורתיך. שמה חיבלתך אימך, שמה חיבלה ילדתך. מלמד שהולכים כמו שהגמרא במסכת סוטה אומרת, יולדים בשדה. ועל גבי חרשו חורשים, היו יולדים שמה שישה בקרס אחד, והיו באים במלאכי השרת, מגדלים אותם. וממש היה ניסים, ועדרי העדרים היו מגיעים אחר כך הביתה. אז היה ממש ניסים ונפלאות שם, הכל היה יפה. אז למה שבט לוי היו קצת? אומר כי שבט לוי כנראה לא היה להם את הנס הזה. כל הנס הזה של תחת התפוח עוררתיך, זה רק מי שהיה לו את השעיבוד. וזה כתוב בפסוק מפורש. איפה זה כתוב שם? כתוב שהם היו, אם תשכבון בין שפתיים. זאת אומרת, כל העניין, כמו שמביא פה רבי יעקב אלגזי, שחזל אומרים, אנחנו אומרים את זה בהגדה, שמצרים השתעבדו בעם ישראל. חלק מהשעיבוד שלהם היה, כן, של להפריש אותם מנשותיהם, כדי שלא יפרו ויתרבו, הפרישו אותם מנשותיהם. וזה מה שכתוב, וידע אלוהים, וירא השם, את העוני של ישראל וידע אלוהים. מה אומרים חז"ל? זו פרישות דרך ארץ. המצרים, חלק מהתהליך הזה של הדלדול של האומה, הם דאגו לזה שמה? שלא יהיה קשר בין הגברים לנשים.
הם היו יושנים במקום העבודה, הוא צריך להספיק את מתכונת הלבנים, אז הם לא היו חוזרים בכלל הביתה. ואז הצער שלהם היה גדול, הצער של היהודים היה גדול, גם על ידי זה... רגע, רגע! וגם על ידי זה רצו המצרים להחטיא את היהודים, שלא יהיה להם קשר עם אנשים שלהם, ואז יוכלו לפגוע בהם ברוחניות, שהרי הם שמרו על עצמם, לא שלטו בנשותיהם, והם שמרו גם כן על הברית, כמו שמביא בזוהר הקדוש פה, שבגלות מצרים, עם כל הממתת שערי טומאה, בברית הם שמרו ולא פגמו. ככה הם רצו לפגוע בהם. היהודים היה קשה להם מאוד הדבר הזה, מאוד יותר מכל דבר אחר, והנשים ידעו את הצורך והשעה שיש לגברים, ועל זה הם היו באים למקום העבודה, והיו חיים איתם בין שפתיים במצרי השדות. דברים לא נורמליים לגמרי. ואז בזכות נשים צדקניות נגלו ממצרים. כאן היה כאן צדקות של אנשים שהם עשו דבר שהוא לא ממנהגו של עולם. ואת זה הקדוש ברוך הוא, וירא השם, זו פרישות דרך ארץ ועד האלוהים. כאן אומות העולם, כאן המצרים, מיררו להם את החיים בדבר הזה. ולכן הם נענשו. כי גם אם נגזר על עם ישראל עבודה קשה, אבל לא בצורה כזאת, ולמה להוסיף להם גם כן את הפרישות דרך ארץ של הצורה הזאת. לכן היה כאן עונש כבד למצרים על מה שהם עשו, וקיבלו את זה בגדול הרבה יותר ממה שמגיע להם. כן? עכשיו אומר, אז זה אומר פה, בחומר דקל וחומר, לבנים דלי בונה דאורייתא. אם אדם יושב ולומד תורה ונותן עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלאכות ועול דרך ארץ, שלא יצטרך את הדברים האחרים. אבל אם הוא מתבטל פה ושם, אז נותנים עליו עול מלאכות ועול דרך ארץ. בעצם זה הרבה עשו כרשב"י ולא עלתה בידם. רבי שמעון בר יוחאי הגיע לדרגה הגבוהה שהוא לא דואג לפרנסה בכלל, לא היה מביא פרנסה הביתה. הוא לא היה, לא זורע, לא קוצר, לא עושה כלום, אפילו מינימום של... מינימום של פרנסה מינימלית לא היה לו, אלא הכל היה משמיים. זה דרגה גבוהה ביותר שיכול להיות, כן? מפקיר את עצמו, תורתו, אומנותו, ולא עושה שום דבר. ביום המלך מצרים למיילדות העבריות, שמה, אשר שם אחת שפרה ושם השני תפוע. זה לשון יותר מדי מסורבלת, אשר שם אחת. תדבר רגיל, התורה מקצרת בלשונות, למידות העבריות, שפרה ופועה. מה זה אשר? שם אחת שפרה ושם השני תפועה. אומר הרב הגדול לבני יששכר, ידע מלך מצרים שזה לא קל ללכת ולשלוט על עם ישראל ולצוות את המילדות שיעשו משהו והם ישמעו לך. הסיכוי אפסי וקטן. מה הוא עשה כדי לשלוט על המערכת? אשר שם אחת שפרה ושם השני תפועה. מי זה היו? יוכבד ומרים. דבר ראשון שהוא עשה, עשה להם שינוי שמות, שיהיה להם שם לא עזי. שם גוי, ואז על ידי זה ישלוט עליהם, שינוי השם גורם את ההשפעה לבן אדם. וזה הגזרה הראשונה. והיום אנחנו נצאים לידות העבריות, מהיום אשר שם האחת שפרה, השם השני תפורה, מהיום יהיה לכם שינוי השם. ואז על ידי זה ככה יוכל לשלוט עליהם. כן זה... עשה בן גוריון בקום המדינה, אתם יודעים, שינה את כל השמות, הוא קרא לזה שמות גלותיים. אומר, אי אפשר להשתמש בשמות המשפחתיים שהיו פעם, אלא לשנות שמות, כל אחד שיהיה לו שם עברי ושם חדש, וככה חלק מהזה, מהתהליך של ההשתלטות על המערכת. עשה בסדר? טוב, תדע לך, כל מה שהוא עשה, זה לא בסדר. יש לך כלל גדול. כן, מה אומר? אילה שם גרמני היה לו, עכשיו זה מה שיש. מה הוא עשה? הוא שיערת את זה למטרה. בעל כוחו לא בטובתו? מה זה אפגן מה היה לו? כן! הלאה, ויאמר בעל אתכם את העבריות. וראיתם על האבניים מבינו ועמיתם הטובים, באתי והיה. אומר, כאן רצה פרעה שהם יהרגו את הילדים. ותראינה המיילדות את האלוהים, ולא עשו כאשר דיבר עליהן מלך מצרים, ותהיינה את הילדים. כן?
מה שיצא לנו, התחלנו את המילה, שכאן כל העניין הזה של, של הלידה בשדה, זה היה המסירות נפש של אם תשכבון בין שפתיים. זאת אומרת, המעלה של נשים צדקניות, בזכות זה הם ילדו גם כן בשדה, הכל היה בשדה. ההיריון והלידה, הכל היה בשדה. מה שאין כן שבט לוי, שהם לא היה להם את המצב הזה, לא היה להם את, את הישועה גם כן, לא היה להם אפשרות ללדת בשדה. כן? כן. נכון? כן, הם היו משהו מיוחד. כמו משה, אברהם אבינו גם גדל ככה, נכון? אמא שלו ילדה אותו בשדה, במערה, נכון? ויקרא מלך מצרים ויאמר, למה עשיתם את הדבר הזה ותחיינו את הילדים? ויאמר תאמר להם מילדות, כי לא... כאן נשים המצויות הילדות כחיות אינה. אתם תבוא עליהם המילדת וילדו, כאן. הוא ציווה אותם שתי דברים. קודם כל הוא טבע אותם לדבר עבירה, ולא שמעו לו, כן? ככה חז"ל דורשים. עליהן מלמד שטבע אותם לדבר עבירה ולא רצו. מה הקשר לפה? אלא, זה הסבר נפלא, יש בספר דביר אהרון לנתח את הדברים על פי דברי המהרש"א גם כן. למה הוא לא לקח מילדות גויות, מצריות? מה הוא חיפש? שהיהודיות יהרגו את המילדות העבריות? וזה מה שיש לך לחפש? תיקח מילדות מצריות שעשו את העבודה השחורה, למה לקח מילדות העבריות? אלא ההסבר הוא שהוא רצה לצמצם בייסורים עד כמה שאפשר. ויש הבדל גדול בין, יש הבדל גדול בין אם יהודי עושה הפלה לבין אם גוי עושה הפלה. גוי מצווה אפילו על העובר. בן נוח נהרג על עוברים. יהודי לא נהרג על עוברים, כולו בר קיימא. נכון? אז אם כן, אפילו נפל נולד ולא נגמרו שערותיו וציפורניו ולא עבר 30 יום נפל, מי שהורג אותו פטור. זאת אומרת, אצל היהודים יש פטור מיוחד יחסית, יחסית, לעניין הזה של ההפלות. יש כאלה רבנים פוסקים, שרוב הרבנים, שאם צריך לעשות הפלה במקרה מסוימת, שעדיף שיעשה את זה יהודי ולא גוי. כי אם גוי יעשה את זה, הוא מצווה לעוברים, זה יותר חמור. הרב מרדכי אליהו נגד זה, הוא אומר, מה פתאום? הוא אומר, אם יש היתר, יש היתר, אל תגיד לי גוי עכשיו, אסור. אם יש גוי, יותר טוב, אין בעיה. לא, הוא לא קיבל את החילוק הזה, לא משנה. איך שיהיה, כאן פרעה רצה לצמצם ביסורים, לכן הוא אמר להם ככה. תבוא אותם לדבר עבירה. אמרו לו, לא, לנו אסור. אמר, אתם יהודים. אם אתם יהודים ויש לכם דת יהודית, ממילא אצלכם זה יותר קל להרוג את העוברים, לכן אני אומר לכם, תהרגו את העוברים. לכן, היה רוצה דווקא הורתנו לאובניים, להרוג בתוך הבטן. למה? כי אם יצא לאוויר העולם, יכול גם להרוג אחר כך, מה הבעיה? הוא אומר, לא, בזה שזה יצא לאוויר העולם זה כבר יותר חמור. בזה שזה עובר, ויהודי לא מצווה על העובר, לא חייב, לכן הוא הרוויח, והוא צמצם בייסורים בצורה כזאת, מובן? עכשיו, הם לא שמעו בקול פרעה, לא רק שהם לא שמעו בקול פרעה, אלא ותחיינה את הילדים. הלכו ודאגו לאוכל ומזון לתינוקות. לא רק שהם לא הרגו אותם, אלא עוד פתחו ויזמו התרמה גדולה בשביל לתת להם אוכל לתינוקות וכדומה. ואז שואל אותם פרעה שתי שאלות. מדוע עשיתן הדבר הזה שלא הרגתם את הילדים? ועוד החוצפה כפולה ומכופלת, ותחיינה את הילדים, לא רק שלא הרגתם אותם, עוד ותחיינה. ותאמרנה המילדות, כי לא כנשים מצוות העבריות, כי חיות תהנה. בטרם תבוא עליהם המילדת וילדו, מה התשובה? אומר, לשאלה הראשונה הם ענו תשובה, לשאלה שנייה הם לא ענו תשובה. אמרו חיות תהנה, מה זה חיות? הם ילדות לבד. אומר, אם הם ילדות לבד, אז למה אתם מספקות להם מים ומזון? מה עניתם תשובה לשאלה השנייה? לא ענו תשובה לשאלה השנייה. הרב הגדול מהרש"א מתרץ בדוחק ואומר, כי חיות אינה. כמו שהגמרא אומרת, במסכת קידושין בסופו, מעולם לא ראיתי אריה סבל, צבי קייץ. נכון? מה זה צבי קייץ? מייבש קציות, אריה סבל. זאת אומרת, וזה עבודה שהם עושים, כן? זה בעלי חיים, לא צריכים עבודה, אלא מתפרנסים לבד. אומר גם פה, כי חיות אינה. שואלתי איך הם מתפרנסים, איפה היה להם אוכל? כמו חיות, מסתדרים, איפה יש להריה אוכל? גם הוא. זה תירוץ דחוק, נו, תכלס, תרץ. ואומר, והם משולים לחיות, נפתלי, האלה, שלוחה, וכו'.
אבל להבין באמת איך זה, מה זה ענה למלך מצרים. הדבר יובן גם כן, שזה תלוי זה בזה. היה כאן סתירה לפרו. יש לנו גמרא, בהקדם דברי הגמרא. גמרא מוסד בבת הדף יוד אומרת, שאל טורנוסרופוס הרשע את רבי עקיבא ואמר לו, איך מותר לתת צדקה? אלוהיכם שונא עניים. אם יש יהודי שאין לו פרנסה, זה עונש מבורא עולם. תודה רבה. אז אם יש לו עונש מבורא עולם, לא אתה הולך ומפרנס אותו. משל למה הדבר דומה? למלך שכעס על העבד שלו, ושם אותו בבור וציווה לא להכילו ולא להשקותו. הלך אחד והכילו וישתהו, רגע. הלך אחד והכילו וישקהו, לא מורד במלכות. אמר לו רבי עקיבא, עד שאתה מביא לדוגמה מעבד, הדוגמה מבן. הוא אומר, משל לבן, שכעס עליו הבנך, ואמר לו לא להכילו ולא להשקותו, הלך ונתן לו והכילה והשקותו, לא דורון שולח לו המלך. כן, בצורה כזאת. אומר, מה הוויכוח ביניהם? כמפרשים, תשובת הרשב"א, שהיה ויכוח פה, האם ישראל שלא עושים רצונו של מקום, נקראים עבדים או בנים? רבי הטורנוסופוס הרשע רצון לומר עבדים, ורבי עקיבא עונה לו, אפילו לא עושים רצונו של מקום, שזה אני, שהוא לא עושה רצונו של מקום, אפילו אחי נקרא בן ולא עבד. על פי זה מובן, למה הלכה כרבי מאיר נגד רבי יהודה? קיים עליהם בכל מקום רבי מאיר ורבי יהודה, הלכה כרבי יהודה. כאן, במחלוקת הזאת, בגמרא, במסכת קידושין למדבר, אם לא עושים רצונו של מקום, נקראים בנים או עבדים, רק הלכה כמו רבי מאיר, שאפילו לא עושים רצונו של מקום, נקראים בנים, שוב אוהבים, למה? רבי מאיר ורבי יהודה, הלכה כרבי יהודה, אלא הסברו כי כאן רבו רבי עקיבא סובר כמו רבי מאיר. איך אתה רואה את זה? אתה רואה את זה בזה שהוא אומר כאן רבי עקיבא לטרוסופוס הרשע, משל לבן ולא משל לעבד. יוצא מפה כלל, שאם יש לך גוי עני, לא לתת לו צדקה. למה? זה כמו עבד. אבל אם יש לך יהודי עני, אז זה כן לתת לו צדקה, נכון? זה ההבדל הגדול. רק מפרנסים משום דרכי שלום, לא יותר מזה. עכשיו... כן, שיסתדרו ביניהם. ככה זה, לא נותנים צדקה. גם אפילו אצל היהודים לא נותנים צדקה למי שלא ראוי. חוץ צדקה זה הלכות מעניינות, זה לא ככה. אדם שלא ראוי, אפילו בן אדם אוטיסט, או בן אדם שהוא לא בסדר, לא נותנים לו צדקה. אדם שאין בו דעת, אסור לרחם עליו. זה הלכה קשה. מה? קורבן? בטח שלא. אדם שאין בו דעת, אסור לרחם עליו. אסור. זה הלכה. מחידוש. ככה כתוב. הוא לא ראוי לקבל צדקה. צריך שאדם יהיה ראוי לקבל צדקה. ברגע שהוא לא בר דעת, הוא לא ראוי לקבל צדקה. זה חידוש גדול. זה נפסק בשכון ערוך, מה לעשות? בשום אופן לא. הנרקומן אסור לתת. מה זה רוצים? החידוש בהלכה שגם פלאפל לא לקנות לו. אדם שאין בו דעת אסור לרחם עליו. פירושו שהוא לא ראוי לקבל צדקה. צריך להיות בר דעת כדי ראוי לקבל צדקה. אתה יכול לתת לו אבל לא מכספי מעשר. חידושים גדולים, מה לעשות? זה אחד ההלכות, הקשות, מה אתה רוצה? מכספי צדקה אתה לא יכול לתת לו. לא? תן לו שקל, לא מכספי צדקה. מכספי צדקה, אדם שאין בו דעת, אין כאן הלכות כאלה. בסדר, שאלה טובות. זה הלכות צדקה, זה הלכות קשות. אתה יודע, פעם מבית שמש, אולי אתה מכיר אותו. מה? מה נרקומן? יופי. שם ירחם על עם ישראל. נחזור לעניינים. אז אם כן, כאן אנחנו חוזרים. כאן בנוגע לצדקה. עכשיו ככה, גוי אם כן אין עניין לתת לו צדקה, יהודי יש עניין לתת לו צדקה.
כאן נשאלת השאלה, כאן ככה, אמר להם פרעה, אתם יהודיות או גויות, או גויות? אתם דין בנוח יש לכם או דין יהודי? הם אמרו לו, אנחנו לחומרה, אנחנו יהודים, אבל לכולה לא. אמרו לו, אתה ביקשת מאיתנו להרוג את הילדים? לא, יש לנו דין בנוח, שאסור להרוג את העוברים. היי, אתה אומר לנו, למה תבע אותם לדבר עבירה ולא רצו? הוא אומר, אנחנו מחמירים, גם מדין ישראל, אבל זה... אומר להם, אם ככה, איך מתכן את הילדים? הרי אסור לחיות בנוח. אסור לתת צדקה לבנוח, למה החייתם אותם? אם לא הרגתם אותם כדין בנוח, איך מתכן את הילדים? כמו ששאל, תרונוסופוס הרשת, רבי עקיבא. אנו לא ואמרו לו, כי חיות אינה... מה פירוש? באמת, אנחנו בנוח. כל עוד שלא ניתנה תורה בנוח. אז למה לא הרגתם את העוברים? הוא אומר, לא הספקנו, כמו חיות, ילדות לבד. אבל כבר השאלה השנייה מתורצת מאליה. מה מתורץ מאליו? שמה? לא, באמת אנחנו ישראל לנו לא. בדיוק הפוך. אנחנו באמת יהודיות. ולכן נתנו להם פרנסה. ולכן אתה תובע אותם בדבר עבירה והם לא רוצות. הייתי שאל, למה אם ככה לא הרגתם את העוברים? כמו חיות, לא הספקנו. אבל באמת אין שאלה למה פרנסתם אותם. כי אם זה יהודיות, הכל בסדר. מה? כסף צדקה לא נותיב, אפשר לתת משהו אחר, לא כסף לצדקה. זה שאלה, זה באמת להסתכל על המושג הזה של חסידי אומות העולם, הוא לא דבר נורמלי, פשוט. יש אלה הגויים שהצילו אנשים בשואה. יש דבר כזה שהוא מציל לא רק יהודי, הוא מציל גם צועני. הרי הנאצים הרגו את הצוענים גם כן. אז הוא לא הציל רק יהודים, הוא הציל גם צוענים. אז הוא איבד את הדרגה שלו. אם הוא הציל יהודי בגלל שהוא יהודי, אז זה משהו אחר. אבל אם הוא הציל יהודי בגלל שיש לו רחמנות, הוא אפילו רואה חתול ככה סובל, הוא יאסף אותו. כאילו מבחינתו הוא לא מסוגל לראות כאילו מישהו סובל. הוא לא, הוא מרחם על עצמו, כאילו, במדם סביב. יש שכר בזה משהו, אבל זה לא חסידי אומות העולם. חסידי אומות העולם פירושו שהוא מכיר ביהודי כאחד שהוא שלוחו של האלוקים בבריאה. זה... אתה מסתכל על הבריאה, לא חסידי אומות העולם? אני יודע. חה. אתה יודע מה הוא עשה בשבילים? כן. כן. שם יעזור לנו. הם סיכנו את החיים שלהם, הצילו יהודים. כן, אבל הם סיכנו את החיים שלהם גם להציל צוענים. הוא לא מסוגל, זה נפקא מינה. הוא לא עוזר, הוא לא, לגרמיו, הגמרא הזוהר אומר לגרמיו. הוא דואג לרחמים שלו, הוא מנקה את המצפון שלו. הוא לא מסוגל לראות שרוצחים אנשים, אז הוא הולך ומציל. הוא דואג לעצמו, הוא לא דואג לבן אדם. במידה מסוימת זה ככה. קדוש ברוך הוא לא מקפח שכר שום בריאה, אבל גדר של חסיד אומות העולם זה גדר של אדם שגוי מכיר בכך שהיהודי הוא שליחו של בורא עולם בבריאה. זה האמת יותר, כן? בסדר? מה? אולי זה לא... זה ידוע, זה היה טען, זה מוטו של היהודים. חלק מהפשע הגדול של הציונות בקום המדינה היה שהם זלזלו בניצול השואה. כשהיו רואים אדם ניצול שואה, זה היה בושה להיות ניצול שואה, למה? אתה היית כמו כבש, לקחו אותך ועשו בך ולא ידעת להתנגד. זה היה דבר פלא, נאצי אחד לוקח 1,000 אנשים, זה היה פלא. זה גזירה וזה הטלת מורך בלב שלהם ואי אפשר להסביר את זה. זה דברים שברגע שיש גזירה זה פחד. והיום, בדרך כלל זה הפוך. כל האויבים שלנו במלחמות, היה להם כוחות אדירים, צבא אדיר בצורה מפחידה. קדוש ברוך הוא הכניס להם פתאום פחד בלב וזהו, נעלמו. זה, הפחד הזה אי אפשר להסביר אותו, וזה דבר בלתי נשלט, כן? אבל מלחמת יום הכיפורים.
כן, גם לא חסר, ששת הימים גם, שירו, שירו את הנעליים. לא, ביום כיפורים נכנסו. כן, מה יש להגיד? פחדו להמשיך, אגב, הרמטכ"ל המצרי כותב את זה. הכינו שהישראלים הכינו לנו איזה... הכל, מה אמרת פה? הכל היה פתוח. כן, שמעתי פירוש נפלא שצריך ללמוד מזה לעבודת השם. הרי מה הסיבה? הרי הסורים הגיעו עד הכנרת. לגמרי. ואף אחד לא הפריע להם להגיע עד תל אביב. הם יכלו להמשיך, שום אחד לא היה עוצר אותם. הכל היה פתוח, הכל היה משוחרר, היה הכל בסדר. הם אמרו, תראה, אם הכל הולך בשלום והגענו עד לפה ואפילו יריעה אין, זה לא בסדר. יש פה איזה מערב, יש פה איזה משהו, משהו פה לא בסדר. אומר זה משל, הנמשל, בעבודת השם. אם אתה רואה הכל הולך לך בחיים, הכל בסדר, ואין לך שום בעיה, שום דבר, סימן שאתה לא בדרך הנכונה. אתה, הכל הולך לך הלק, כנראה היצר עובד עליך ומשהו פה לא בסדר. תתעשת, תבין איפה אתה עומד, שלא צוחקים עליך פה. כן? מאויביי, תחכמני מצוותיך. כן? ואז, ויקראו המיילדות את האלוהים ויעש להם בתים. קיבלו שכר, כן? הקדוש ברוך הוא עשה להם טובה, ויטב למיילדות, ומה זה הטובה? ויעש להם בתים. מה זה בתים? כמו שחזל דורשים, בתי כהונה, לוויה ומלכות. היה להם יראת שמיים גדולה. הם לא היו כמו כל אלה המשטפים למיניהם, אלא... וכאורה היה להם כאן ציווי מלכות וכדומה, הם היה להם יראת שמיים, בזכות היראת שמיים שלהם זכו ויש להם בתי כהונה ולוויה ומלכות. מה שזכו ומשה אהרון ומרים נולדו להם זה בזכות, כן, משה ואהרון שנולדו מזה זה בזכות הדבר הזה, כן, וממרים יצא המלכות, נכון? כן. עכשיו, בזה מובן, הסבר נפלא, למה משה רבנו היה ענב מכל האדם אשר פני האדמה? הוא היה ענב, ולא, למה כתוב בפרשת עקב? כתוב שמה, ואתה ישראל, מה השם אלוהיך שואל מאימך? משה רבנו זלזל במידת העירה, אומר להיות ירא שמיים, זה לא עבודה קשה. הוא אומר לך, מה השם שואל ממך? כי אם ליראת השם אלוהיך, לא צריך מי יודע מה שיהיה לך יראת שמיים, נכון? ואומרת הגמרא, אל תוירא מילתא זוטרתי, וכי יראת שמיים זה דבר קטן? אומרת הגמרא, אם, כלפי משה, נכון? גמרא, מסכת ברכות, דף מם ג' יש את השאלה, כתוב, מה השם אלוהיך שואל מעמך? משה רבנו מדבר עם יהודים, לא מדברים פה עם משה רבנו עכשיו. מה זה התשובה, אם, כלפי משה? אז התניא מסביר כלפי משה שבכל אחד ואחד, שבכל יהודי יש בחינת משה. אבל, הפירוש היפה פה יש בספר תורת נועם, מביא פירוש נפלא. אומר קיימלן, שכר מצווה מצווה, שכר עבירה עבירה. אומר רבנו ודאי ברטנורה, וככה מביא בתניא, מהשכר של המצווה והעבירה נדע מהותה. פירושו, בוא נראה את זה בעבירות. יש לך עבירה שחייבים עליה מלכות, יש עבירה שחייבים עליה כרת, ויש מיטה שחייבים עליה מיטה, ויש עבירה שחייבים עליה רק חנק, ויש עבירה שחייבים עליה סקילה. לפי רמת העבירה החמורה, ככה העונש הוא גדול. שאתה רוצה לדעת איזה עבירה, איזה סוג עבירה זה, קטנה או גדולה, מאיפה אני יודע אם זה עבירה קטנה או גדולה? אומר לי, זה לפי העונש. שכר עבירה, עבירה. לפי השכר של העבירה, אתה יודע מה מהות העבירה. פשוט. באותו דבר, שכר מצווה, מצווה. מצווה גדולה, יש לה שכר גדול. מצווה קטנה, יש לה שכר קטן. הקדוש ברוך הוא לא רצה... לגלות מתן שכרם של מצוות. ולכן המשנה בפרק ב' דאבות אומרת, לבי זהיר במצווה קלה כבחמורה, למה? שאתה יודע מתן שכרה של מצוות. אם הייתי יודע, אז הייתי יודע. זה שהשכר שלו קטן, אז המצווה היא קטנה. וזה שהשכר שלו גדול, זה המצווה היא גדולה. יש נחת לבורא עולם יותר במצווה הזאת. הקדוש ברוך הוא לא רצה שיעשו לו רק חלק מהמצוות. העלים מידע, וזהו, וזה ימצא קלה כבחמורה. מאיפה אתה יודע מה קל מהמור? אני לא יודע. בזה שאני לא יודע, שאין אתה יודע מתן שכר של מצוות. אם הייתי יודע את השכר, הייתי עושה רק את המצוות הגדולות והחמורות, בזה שאני לא יודע, יכול להיות שהמצווה שאתה חושב שהיא קלה, היא באמת חמורה. מובן? ככה זה עובד. אז יוצא
שחלק מהמצוות אנחנו כן יודעים את השכר שלהם. לפי השכר תדע מה אמר אותו. חז"ל אומרים לנו, כאן אצלנו, יראת שמיים. אדם שיש לו יראת שמיים, איזה שכר הוא יקבל? אומר לך, הנה פה, ותראינה מילדות את האלוהים, מה קיבלו שכר? בתי כהונה, לוויה ומלכות. משה רבנו היה ענוותן, הוא לא אחז מעצמו מי יודע מה. הוא אחז מעצמו, משה רבנו? לא. אז היות שהוא לא אחז מעצמו, הוא אומר, תראה, יראת שמיים, חז"ל אומרים, לפונצה ראגרה. נכון שאנחנו לא יודעים מתן שכרן של מצוות, אבל דבר אחד אתה יודע, שכמה שזה יותר קשה לעבוד את השם, כמה שזה יותר קשה, סימן שהשכר יותר גדול. אם יש לך מצווה שהיא עובדת לך בקלות, אז זה שכר קטן. אם זה מצווה שקשה לעשות אותה, אז זה שכר הוא גדול. פשוט, זה פונצה ראגרה. אומר משה רבנו, הרי אמא שלי היה לה יראת שמיים. והיא בזכות יראת שמיים קיבלה שכר, מה? שיוולד לבן כמו משה רבנו. ומשה רבנו זה לא איזה משהו גדול, כמו היה ענוותן, נכון? אז היא זכתה לאיזה שכר קטן מבחינתו. אז סימן שהיראת שמיים זה לא כזה עבודה קשה. כי אם יראת שמיים היה עבודה קשה, הייתה צריכה לקבל קצת שכר יותר גדול. ואם היא קיבלה סך הכל שכר קטן כמו משה רבנו אחד, אז סימן שעבודת השם זה לא כזה, יראת שמיים זה לא כזה קשה. וזה אומר, מה השם אלוהיך השם עמך? סך הכל יראת שמיים. ואת הגמרא יגיד את זה, אומר, אין, כלפי משה. היות שמשה לא אחז מעצמו. והוא ראה שזה השכר של יראת שמיים. הוא אומר, סימן שיראת שמיים זה לא דבר קשה. אבל איך זה מסתדר? כן. הסבר נפלא. איך זה מסתדר עם נביא בקרבך כמוני יביא לך השם? זה ודאי שמשה רבנו הכיר במעלתו שאין כמוהו נביא. לא, אז איך להסתכל על הדברים? ודאי שמשה רבנו היה מלך ישראל, הוא ידע שהוא מלך ישראל, הוא ידע שלא קם נביא בישראל כמשה, הוא ידע שהתורה נקראת על שמו, זה דברים ש... הוא אומר, זה לא מעצמו, זאת אומרת, היה צריך פה מישהו שיוציא את ישראל ממצרים, היה צריך מישהו שיקח את המערכת, כמו שהוא הציע גם, שאהרון ייקח את זה, אחרים יכולים לקח את זה בדיוק אותו דבר כמו. כאן יש כאן, אתה יודע מה? זה מובן מפורש. איפה? בספר מגיד משרים. בספר מגיד משרים הוא אומר לי דבר פלא בפרשת בחוקותיי, ואחר כך בפרשת במדבר. הוא אומר שהגילוי של האריזל צפוי מראש. אחת לחמש מאות שנה, כך הוא אומר לו. אחת לחמש מאות שנה יורד גילוי אלוקי גדול בעולם. הוא אומר, יבוא הקדוש ברוך הוא עכשיו, הוא מבשר את מרן הבית יוסף המגיד. הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא עכשיו צריך לבוא ולהוריד שפע גדול בעולם. שאליהו הנביא יישב וילמד עם בן אדם וילמד אותו תורה, כן? בצורה מיוחדת שלא התגלתה זה 500 שנה. למה הוא אומר את המספר הזה 500 שנה? זה כנראה רבי גאון. רבי גאון זכה לגילוי אליהו, וכל ההלכות שלו פחות או יותר זה חופף לאריזל. זה אותו בית מדרש. והרבי גאון למד עם אליהו הנביא. עכשיו כל אלה שעמדו עם אליהו הנביא לא היה לזה משמעות, כי זה לא נכתב בספר, והבן אדם כאילו למד איתו, אז מה? כאילו זה נגמר ביניהם כמו שאומרים, וזהו, זה לא קיבל אפקט. החידוש אצל האריזה שזה קיבל אפקט. זאת אומרת שזה חוכמה אלוקית, שזכינו לגילוי שלה, היה לו את מערכו שזה, שכתב את כל התורה. מי שהיה צריך לקבל את החוכמה הזאת זה המרן האריזה, בית יוסף. הוא התבשר שהוא יקבל את זה. ובסוף הוא לא זכה לקבל את זה. ולמה? בגלל שהוא בטעות נכנס לבית עבודה זרה. לא יודע איך זה קרה לו, אבל ככה קרה לו. הוא בטעות נכנס לבית עבודה זרה, וכעסו עליו מאוד מהשמיים, והוא איבד את זה. מי קיבל את זה בדורו? האריזה. אם היו יחד. הבית יוסף היה צריך לקבל את החוכמה הזאת, והוא התבשר שהוא יקבל את זה. הוא אמר לו, אליהו הנביא יישב וילמד איתך יום יום, וילמד אותך חוכמה שלא הייתה מעולם. והוא אומר לו, אפרים, הבן שלך, הוא יישב ויכתוב את כל התורה. אתה תהיה כזה חכם שלא תוכל לכתוב את זה, והבן שלך, הוא יישב ויכתוב את הכל. הכל עבר לאריזה. האריזה לקח את הכל, ומערך הוא ישב וכתב את הכל. מה שמרן היה צריך, ואתם יודעים, אם מרן היה מקבל את זה, היה לנו עולם אחר, אתה יודע. לא היו אומרים מחלוקת פשט וקבלה, לא היו אומרים לך הלכה כמו רבנו ארי, או הלכה לא כמו רבנו ארי. כאילו, אותו אחד שחיבר לך את הבית יוסף, הוא יהיה אותו אחד, מחבר לך, אומר לך כבר עכשיו משהו חדש. אבל לא, זה התחלק העבודה, במקום שמרן יקבל את זה, בסוף קיבל את זה רבנו ארי. אבל אתה רואה משהו מעניין, אתה רואה שהגילוי היה צריך להגיע, חיפשו מי שיקבל את זה. חיפשו מישהו שראוי לקח, מי ראוי לקבל את זה. מרן היה בהתחלה
יוסף בחירי הוא אמור לקבל את זה, ברגע האחרון זה עבר למישהו אחר, רבי נוערי. אבל זה שפע שהיה אמור להגיע, וחפשו מי שיקבל את זה. אותו דבר יציאת מצרים. זה ברור שצריך שיהיה מישהו שיוציא את ישראל ממצרים, יקרא להם את הים, להוריד להם את התורה, להביא להם את התורה. חיפשו מישהו, מצאו את משה רבנו. אם לא היה משה רבנו, אז היה מישהו אחר. כל, וזה כתוב בתורה מפורש. לך רד, רד מגדולתך. כל גדולה שנתתי לך, זה בגללם. מובא על הבעל שם טוב, מובא על האריזל, שהוא היה ראוי להיות כמו נביא. ולמה הוא היה נראה כמונו? כביכול, היה לו דרגה נמוכה יותר, בגלל שהדור לא זכה. זאת אומרת, הכל תלוי בדור. אם האריזל היה זור, אם הדור היה ראוי, האריזל היה כמו נביא ממש. הוא אומר בעצמו, בשער קריאת שמע, שאנחנו, אין אנחנו ראויים כל כך, לכן צריך קריאת שמע שלפיכך. הנשמות שלנו לא עושים בירור כזה גדול. הוא אומר את זה בעוונות, גם הוא אומר את זה על עצמו. למה? בגלל שהדור לא ראוי, יש עוונות בעם. אם היה ראוי, היה מגיע לדרגה של נביאים ממש. יש אומרים, זה שיטת הקומרנה, שהוא הגיע גם לנביא ממש. הקומרנה בשיטה שאריזל היה נביא ממש. שהרי הוא החיה את מערכו בתחיית המתים לכל דבר. מערכו מת בטעות. הוא השתתח על קבר של גוי בטעות, והגוי הזה הרג אותו. שייח מוסלמי הרג אותו. וכשהוא מת, האריזל הלך ושכב עליו למשך שעה שלמה, הסתובב בחדר, הלך, בא, החיה אותו בתחיית המתים. זה כתוב בספר החזיונות של מערכו. הוא החיה אותו, אומר לו, אומר, מערכו אומר, שהחיה אותו כמו בן השונמית, לכל דבר. החיה אותו כמו אלישע וכמו אליהו הנביא, ממש, הוא היה מת לכל דבר, והוא החיה אותו בתחיית המתים. אז איך להתייחס אליו? אז הוא אומר הקומרנה, אז האריזה לה כמו נביא, כמו אליהו וכמו אלישע. מי אריה כדור? עד היום כמה כבר דבר? 500, כן. בדורנו מי היום? מי אמר שיש בדורנו? כבר 500 שנה, כבר 500 שנה. מחפשים מישהו. זה מעניין. אז זו הסתכלות של משה רבנו על עצמו. הוא היה ענוותן מכל האדם פני האדמה. זאת אומרת, כל יהודי שהוא היה פוגש מולו, הוא היה אומר, אם הוא היה מקבל את ההערה במקומי, הוא היה משתמש איתה אולי קצת יותר טוב ממני. ככה הוא הסתכל על התמונה. וזהו, בצורה כזאת היא העניין. טוב, ממשיכים. מה עכשיו? מה? שלא ישעמם, מה אתה רוצה? לא ישעמם. שלא ישעמם לך. מה זה? לא יהיה בלגן, הכל יהיה שקט. מה זה? אין אשכנזים, אין ספרדים. הרתידה התורשתית שכך מישראל, אין לך לא במשנה ברורה ולא הלכה ברורה בעם ישראל. איך סבא אמר פעם, יש ספר שנקרא משנה ברורה, הוא אומר כל סעיף קטן מחלוקת. משנה ברורה, פירושו כל דבר מחלוקת. אין לנו... התורה הולכת ויורדת, והדעה שלנו הולכת ויורדת, ובמידה מסוימת, וזה עובד ככה. במידה מסוימת התורה יורדת, מצד שני היא עולה. התורה היא נהייתה יותר גדולה, לאף שלה. התורה היא פעם הייתה קטנה. פעם היית לומד שולחן ערוך, תוך 30 יום, גומרים אותו, מראים הרי חיבר את השולחן ערוך, שב-30 יום תגמור את השולחן ערוך. פעם, רגע, היום התורה גדלה. היום אתה לא יכול ללמוד רק שולחן ערוך, אם למדת שולחן ערוך לבד, אתה לא יכול לפסוק הלכה. אז התחילו המפרשים, היום אתה צריך ללמוד הרבה יותר. מה שמרן הבית יוסף חשב על סוגיה, אנחנו חושבים הרבה יותר ממנו. יש לך ספק שאנחנו לומדים הרבה יותר ממנו? מה פירוש? אנחנו לא בשכל שלו. אבל הוא למד סוגיה, נראה לך שהוא העריך בסוגיה כמו שאנחנו מעריכים? ודאי שלא. לפעמים אנחנו יושבים בסוגיה חודש ימים. הוא בשכינתו, למד, יש לו גמרא, יש לו ככה, הוא גמר כמה ימים, יום אחד, הוא גמר את הסיפור. הוא המשיך הלאה. אנחנו לומדים בתוך אני ועוד... הוא למד את הסוגיה ככה, והשני למד הפוך. אתה רואה באחרונים איך לומדים סוגיות, איך הוא לומד, ואיך הוא לומד. פעם מישהו למד ככה, פעם היה רק רש"י, אחר כך מיד תוספות.
היום יש לנו עוד שיטות, היום יש לך ממש הרבה ספרים, פעם מהכתבי ידות. מה זה ללמוד בכתב יד? הבנת בקושי מה כתוב ומה זה. היום יש לך הכל, ואיפשהו תלמד, מה זה עולם? עוצמה. אף שאלה, התורה הפכה להיות גדולה. זה לא בל... זה בתוך ה... צריך סדר בלגן, צריך סדר... אני צודק. צריך סדר בלגן. תמיד... לא. לפני מרן הבית יוסף היה יותר קשה. לפני מרן הבית יוסף היה בלגן אחד גדול. היה יתרם בעצם. כשאתה מדבר איתי על משפט הסמיכה, מערי ברב הוסמך, רבו של מרן, מה זה היה מבחן הסמיכה? לעבור על כל דברי הריף והרם. בחינה, ריף ורם. זה היה לדעת את כל התורה כולה. פעם הפסיקה הייתה יותר מהרן. כן? הרן, יש לך את הראש ורן. ראש ורן פחות או יותר, זה סיכום התורה, ככה זה היה עובד. הבית יוסף עשה עבודה מעניינת. הטור גם קיצר את התורה, בעצם הטור גם עשה איזה קיצור. כל ראשון עשה קיצור משלו. כל אחד עשה קיצור. רק מרן זכה שזה ככה נתפס. תורה, אבל המחילה של חבר כנושא לפעמים, אתה חושב שלוש שעות, לגבי שש דעות. לא שלוש דעות, שש דעות. ואתה רוצה בגלל בוגמן מה שהכנס, אז מה אתה עושה? כי אין אפשרות, אם מישהו חושב שהתורה היא מסודרת, שיש דעה אחת, הוא טועה. שזה הרי עובד לפי בחינות בנפש האדם. למה הבא התור בית יוסף? למה הוא בא? למה נולד הבית? במידה מסוימת הוא עשה סדר. במידה מסוימת הוא עשה סדר. איפה הסדר? אני אומר לך, אתה יחד זה גם, אתה רוצה את המולבן מה שהכנסת? אין אף אחד בעל הבית על התורה, ואף אחד לא יכול לחתום את התורה ולומר, אני הגאון הגדול, ואני, מה שאני אומר, זהו זה. הוא לא רוצה, הוא משיג השגה אחרת. למה אתה אומר ככה? לא, עכשיו מה הוא עושה? אם הוא יגיד אותו למה כמו ההוא, כמו זה שלפניו, אבל מה עשית? זה גילויים, תשמע, זה גילויים. למה אתה מסתכל על ההלכה? בוא תעזור רק את ההלכה, תתנתק מהמערכת, בוא נלך לאגדה. אני מסתכל עכשיו על התורה הקדושה. אתה יודע מה יש באגדה? רגע, בוא, מה, כי אתה לא, זה לא מעניין אותך? לא. בוא, תפתח את הצוהר. תראה את החיבור הגדול שנקרא אור החיים הקדוש. והוא כותב בהקדמה, אני חולק על חזלים אפילו. אתה יודע את זה? יש לך חזלים מפרשים לך את התורה, הוא בא אומר, לא נראה לי, אני יש לי פירוש אחר. והוא מעריך בזה בהקדמה של אור החיים הקדוש, יש כוח לאדם בשורש נשמתו לעשות את זה. ככה הוא אומר. רגע, רגע. אתה תופס ספר אור החיים הקדוש של התורה, זה גילוי עצום. אתה תופס ספר על שכר הקדוש של התורה, זה גילויים עצומים. לא היה את זה קודם. לא היה את זה קודם, שלא ספק. יש פירושים על התורה, היה גם איזה הרב סעדיה גאון, היה כל מיני תורות, אבל בדורות האחרונים יש גילויים שלא היו מימי קדם. מי יש לך גדול גם כן? בוא, הנה היה יורצייט של רבנו יעקב אבוחצירא, זכר זכותו יגן עליהם. רבי יעקב אבוחצירא, כל הפירושים שלו זה פירושים עצמיים, לא אספות. כן? נראה לי לפרש, נראה לי לחדש. סיפר לי רבי דוד אבוחצירא, דיבר איתי, אמר לי, שהוא, רבי יעקב, כמה הגדלות שלו הייתה גדולה, כמה הקדוש ברוך הוא אהב אותו וכל הזמן היה עושה ניסים בצורה לא נורמלית. אולי צריך קבלה מעשית, להגיד שמות, לעשות פעולות. זה קורה לבד כזה, כאילו המעשים רצו כמו, כן. רגיל. כן, זה אצלו לעשות ניסים, זה היה דבר של מה בכך. כאילו לא קרה כלום. אבל בכל זאת, יש לו חיבורים. ורוב החיבורים שלו זה על דרך הסוד, נכון? הוא לא היה בטוח שהקדוש ברוך הוא רוצה את החיבורים האלה. מבחינתו, לא צריך להדפיס את הספרים האלה. הוא אמר לבן שלו, רבי אברהם, הוא אמר לו, אני לא יודע באמת אני ראוי להוציא ספרים או לא, אם הקדוש ברוך הוא רוצה את הספרים האלה או לא. הוא אומר שהוא יסתלק לבית דין של מעלה, הוא ישאל במטיפתא דרכי אם זה ראוי לצאת או לא, ואני אבוא אליך בחלום להגיד לך אם כן או לא. כך הוא אמר לו. והוא בא אליו בהלום אחרי מותו, והוא אמר לו, כן, הסכימו בשמיים שכדאי להוציא את הספרים האלה. תגיד לי, מה אתה מבין מה שקורה פה? כאילו, מה הולך, מה עובר עליו? כאילו, אתה רואה שהקדוש ברוך הוא חפץ בעיקרו, אתה רואה שזה בן אדם מיוחד, בן אדם קדוש. הוא לא התעלם מכך.
אבל שהוא חיבר חיבורים, ועם כל ההשגה הגדולה והרוחניות שהייתה לו, הוא לא חשב שהחיבור שלו ראוי לצאת לאור. תבין איזה משמעות זה. אה? לא יש לך לדבר בכלל. זאת אומרת, זה גילויים מיוחדים. אתה רואה את הרב הגדול בן איש חי. כמו ראינו שנה שבוע שעבר, דיברנו על זה עם לעמוד בניסיונות, זוכרים? כאילו יש דברים בבן איש חי שאתה קורא בו, הוא חיבר הרבה ספרים, ברוך השם. אתה אומר לפעמים, אתה עומד אמור, מה? נראה לך שהוא צודק? הוא אומר פה דבר מוזר, לא נראה לי נכון בכלל, נכון? אנחנו למדנו שבוע שעבר, שהוא אומר שבעל תשובה צריך להעמיד את עצמו בניסיונות, זוכרים? למדנו, אמרנו, לא נראה לנו, מה זה הדברים האלה? איך בן איש חי יכול להגיד דברים כאלה? נראה לא נכון. מצאנו לו, ברוך השם, צייתא ומטיפתא דרקיא, גם הסכימו איתו וכדומה. אתה רואה, זה השגה, זה בן אדם, זה השגה, אדם מגיע בשורש נשמתו, יכול להגיע להשגה שאחרים לא יכולים להגיע. ולאף אחד התורה לא שייכת, והתורה לא תיגמר אף פעם, וכל דור חושבים זהו, זה הגדול הדור, זה סוף התורה, נגמר. מי יש לך יותר מהרמב״ם? ממשה עד משה לא קם כמשה. למה אמרו את הפתגם הזה? כי מבחינתם באותו דור, משה חתם את התורה, הנה הרמב״ם סיבר סדר יפה, מסודר, כל התורה כולה ב-14 ספרים מסודרים, משהו משהו, יצירה פילית שאחד להחלוק על היצירה הזאת. בכל זאת התורה לא נגמרה אף פעם ולא תיגמר. ולכל אחד יש השגה, כל אחד יש לו את ההשגה שלו, ויש לו את הרשות להוסיף בתורה. אם זה הולך ישר על הדרך, אין בעיה. אבל ההסתעפות... עכשיו רגע, כל עד שזה בדברי אגדה, רגע, עכשיו אנחנו באנו... או יופי, בגלל שזה לא מגיע להלכה למעשה, בגלל שזה לא מגיע להלכה למעשה, מה אכפת לך עוד פירוש יפה? ועוד פירוש נחמד, מה אכפת לך? אבל ברגע שאני אומר לך פירוש יפה ונחמד וזה נפקמין על ההלכה ואני משנה לך פה פתאום מהפך בראש, אז זה כבר מפריע לך. רגע, רגע, אתה אומר לי פתאום לעשות הפוך? איך זה עובד? הוא אומר, זה בחינות, אין איזה סוף לבחינות. כל אחד לפי שורש נשמתו משהו משיג ומגיע, ותדע לך שלתורה אין סוף. אתה מגיע לסך, אתה יודע, לפעמים אנחנו לומדים הלכה בלי גוזמה 40 פעם. כל שנה מחדש, הלכות חנוכה, הלכות פורים. אתה פתאום מגיע להבנה שמעולם לא הבנת אותה, אתה מבין דבר, משהו אחר לגמרי. אם אתה מחפש להבין, אם אתה מחפש רק לקרוא מה כתוב ולהמשיך הלאה, זה משהו אחר. אם אתה מחפש להבין, אתה יכול להגיע יום אחד להשגה שלעולם חשבת אחרת. אומר, רגע, 40 שנה למדנו אחרת. אומר, אבל אני עכשיו רואה פה משהו חדש, מה לעשות? הנה, תראה איזה גילוי, אף אחד לא חשב על זה. אומר, אף אחד לא ידע, כן, הנה, תראה, אני אומר לך דברים ברורים, מה לעשות? זה להבדיל כמו בכנסת. היו לך מפלגות 30 שנה, תראה, כל 4 שנים נולדים לך כמה חדשים, כל 3 אנשים מפלגה. עוד יותר גרוע, עוד יותר גרוע, עוד יותר גרוע, הולך לרוח ולא לגובה. תראה מה נהיה. מה אתה יודע? שמה, עזור אותך. להבדיל זה אותו דבר. אין אותו דבר, מה הקשר? הוא מתכוון, בן מתכוון, הוא אומר, אני יושב פה כל היום. אני אגיד לך את האמת, אני פתוח, אני פתוח איתכם אבל עד הסוף. סבא היה בשיטה שלך, וסבא אחז שצריך שיהיה עם אחד, שפה אחת, דברים אחדים. רגע, ולכן הוא רדף את השיטה השנייה. מבחינתו להושיב פה, בשולחן הזה, בן אדם, רב, שיפסוק הלכות כמו הבן איש חי, הוא לחם בזה שזה לא יקרה. הוא לחם בזה שזה לא יקרה. מבחינתו זה יבלבל טעם. הוא אחז, קודם כל, הוא אחז מהדעה שלו יותר מדי. הוא אחז שהוא צודק מאוד. זה עוד מחשבה. יותר מדי זה לא... לא משנה. ככה הוא חשב. ככה הוא זכותו. זכותו. נכון. כמו שזכותי לעזור לחייל בזכותו. אין הבעיה. לא, הוא חשב... לא, יש דבר כזה שאני חושב שאני צודק, אבל אני מבין שיכול להיות שאני לא צודק. זאת אומרת, אני לוקח את זה ברבון מוגבל. הוא היה לו כזה מחשבה שהוא צודק וזה הדעה הנכונה. לא משנה, נעזוב את זה. סוג מחשבה. והוא רדף, נקרא לזה בלשון עדינה, הוא רדף את אלה שיגידו אחרת. מה זאת אומרת? הוא אמר את זה לדוד שלי, הרב יצחק, לפני שהוא נפטר וכשהוא נהיה רב ראשי, הוא אמר לו, כל החיים שלי זה מלחמות. שום דבר לא עשיתי בלי מלחמה. הוא שינה דברים, במלחמות שלו שינה דברים. כמו הנושא הזה של נרות שבת, שהיו כולם, כולם כמעט, היו מדליקים ואחר כך מברכים, כמו ההבנה של הבן איש חי. בסדר, נכון, זה עוד דבר. זה עוד דבר, מה אכפת לך? זה עוד דבר, זה עוד דבר. כן, אחרון שזה, זה לא עוד דבר. אבל אתה רואה, הוא לחם בזה, הוא לחם בזה, והוא הצליח לשנות מהפך, הוא עשה מהפך והוא שינה. והוא עשה מהפך בהרבה דברים.
אבל זה גישה של בן אדם, זה בוא נגיד ככה, זה שיטה של עיראקים. חכמי הבבלים הם ככה. זה שיטה, זה מנטליות הבבלית זה ככה, זה מנטליות הבבלית. אבל מי אמר שזה השיטה והדרך? הרבנים האחרים בסגנון אחר, כל אחד אחר, ואבא לחם בשיטה הזאת, הוא היה נגד זה. הוא היה מביא לפה רבנים שמפורש אומרים גם הפך מדעתו הוא. לא היה אכפת לו מזה, הוא הביא לפה רבנים שפוסקים כמו הבן ישראל, לא אכפת לו, מה מעניין אותו? הציבור יודע פה שהרב שעכשיו מלמד, הוא הולך לפי שיטה של פסיקה אחרת. לא קרה כלום, מה? אני יכול, אבא לא היה אכפת לו מזה מאוד, והיה מאוד, קוראים לזה ליברלי בהלכה. חוץ מתחום אחד שהוא לא היה מוכן להתפשר עליו. אם פה יישב רב ויגיד שאיך שרבנות ראוי לאכילה, הוא לא ייתן פה שיעור יותר. אין על מה לדבר. אתה לא יכול לבוא ולספר סיפורי סבתא לאנשים ולהגיד רבנות זה כשר באכילה. והיה פה רב כזה שהוא עשה את זה, הוא אמר, אבא יזיב אותו, אמר לו, אני מבקש ממך לא לדבר, אתה לא יודע מה קורה בשטח, אל תדבר שטויות. הוא לא שמע, הוא חזר ואמר, הוא אמר לו, אתה לא תבוא לפה יותר. אומר, זה גדר של מחתית הרבים, זה לא גדר של דעה אחרת, זה נקרא מחתית הרבים. זה הגישה של אבא. אבל לא אכפת לו שהוא ייתן פה שיעור, ואחריו מישהו ייתן שיעור אחריו, בדיוק הפוך ממנו. בדעה תחילה הוא הביא, הוא ידע מזה. ולכן גם הוא הביא פה את הרב סופר, ומבחינתו הוא רצה שהרב סופר ייתן שיעור בהלכה, רק הוא לא רצה. כן. הוא לא רצה? הרב סופר רצה. היה הלכה למעשה פה. כן. היה רב אחד נתן לנו שיעור פה. כן, על המצות. על המצות, המצות מכונה. לא, לא. הוא אמר דברים שהיה בדיוק הפוך מה שהרב עובדיה אמר בנושא שבת. באותו שבוע הוא אמר את זה, הפוך מה שהרב אמר. הוא אמר, בן אדם עם אדם לקר ערבי, להגיד לו תבוא תנקה לי את החצר עם אותו, הוא בא בשבת, תן לו שיעשה על דד עצמו בה. מה אתה אומר? ככה הוא אמר. הרב אמר שמותר, שיבוא ינקה. סבא אמר שמותר? סבא אמר שמותר. לא יכול להיות. לא, אתה לא זוכר. הוא לא ישמע, הוא לא ישמע. מה פתאום, אין דבר, כן. כבודו לא נתן לי לגמור. כן, נו. הוא אמר דבר כזה, את השיעור הזה אני שמעתי במוצאי שבת, נכנסתי לאבא, היה יושב פה במשרד, אמרתי לו, כבוד הרב, הוא אומר, עבור מה שהרב אמר. הרב אמר ביום ראשון שני, אמרתי לו, תבוא תיקח, על דעת עצמו, בא בשבת ניקח, מותר, וזה אומר אסור. אומר לי, אפרים, אני שמעתי את השיעור, אתה צודק, אבל הוא אומר לפני הרב בן ישראל. אמרתי לו, מבלבל אותנו. ככה אמרתי לו. כן, מה הוא אמר לך? צחק. אה? לא, רגע. הוא לא אומר ככה. מה פתאום? לא? כן, אני הייתי בשבור. הוא בא על דעת עצמו, הוא הגיע. לא אמר לו, תבוא תנקה לי את השטח הזה, כמה זה 100 שקל. רשות הישראל, לא. ברשות הישראל יש חובת מחאה, עזוב אותי. לא, זה לא נכון. סבא לא אומר ככה. מה, אני הייתי בשבור. לא הבנת אותו. כתוב על שטיף. יש חובת מחאה. על דעת עצמו, על דעת עצמו הוא עושה, מה שכתוב על דעת עצמו הוא עושה, יש חובת תמיכה. אסור לבנות בשבת. אסור, אסור. זה אסור. מי אמר שזה מותר? מי ממך? את העיר פסגת זאב? זה בסדר, מה אתה רוצה? זה היה נגד ההלכה. מה השאלה שזה אסור? ההלכה אומרת בהלכות שבת, שאם זה קבלן גוי, מה, אנחנו רוצים ללמוד שיעור הלכה? אם זה קבלן גוי, מחוץ לתחום מותר, אבל בכל המועד אסור. למה? כי מותר ללכת מחוץ לתחום, ויש גזרה שמראית העין. אבל קבלן גוי, לגמרי גוי, כן? קבלן גוי, מחוץ לתחום מותר, בתוך התחום אסור. עכשיו, אם שגוי יבוא ויעשה לי עבודה בבית, כן? ירצף לי את הבית או מה שלא יהיה, אפילו קבלן גוי אסור. למה? רגע, בבית שלך לא, אמרת לי בחצר שלך. בחצר הוא בא, אדם. מה זה בחצר? חצר זה תוך התחום, ויש כאן מריטיים, ויש חובת מחאה. יש חובת מחאה, חבר'ה, נו, מה? הוא לא פוסק ככה, נו. אסור לענות שם. יאללה. אותו דבר הוא אמר הרב. אמר, אני הזמנתי חליפה אצל הערבי.
יום שבת בבוקר. זה מותר. זה מותר. גם זה גם. לא, במחובר אסור, לא. במחובר אסור. אבל אני אומר, גם את זה הוא אמר, גם את זה הוא אמר. לא אמר את זה, אתה מדמה לי מילתא למילתא. הוא לא יברר את זה. אני יודע, אני יודע, למדתי את זה, אני יודע שלא. אתה לא יכול לדמות לי מילתא למילתא. חליפה מותר ובמחובר אסור. מה? מה? שם שקט. שם שקט. כולם הולכים כמו מרן. כולם. כולם הולכים כמו מרן. לפעמים יש מנהגים במרוקו נגד מרן. לפעמים. אבל רוב המחלוקות זה מדעת מרן. תדע לך שהוא היה גאון מאוד מיוחד. רב משש? הוא היה גאון מיוחד. אני לא חוזר בי, אני מה ששמעתי. בקיצור בוא נמשיך, אנחנו ממשיכים. יש קלטת, אנחנו נבדוק את זה. אנחנו ליברלים. הכל בסדר? תדע לך שרוב האנשים שחולקים, מבחינתי, רוב האנשים שחולקים על סבא הם לא צודקים והם לא מבינים עניין. מבחינתי, מה שאני לומד. אבל לפעמים כן, אין מה להגיד שלפעמים יש מחלוקות ויש מה להשיג. אתה לא יכול לסגור לי את התורה. מה, אני דיברתי עם סבא כמה פעמים, מה? הוא היה אוהב שהוא לשמוע משהו חדש, והוא כל החיים שלו היה כזה. הוא הבן אדם שהכי הרבה חזר בו, זהו. אם ראית מישהו שחזר בו בחיים שלו, זהו. בן ישחי חזר בו בהרבה הלכות, ראית פעם כמעט? נדיר מאוד. סבא, יש לו 100 הלכות זה קצת. סבא, הבן אדם שהכי הרבה חזר בו. הכי הרבה שחזר בו, זהו. ממש, בצורה מהפכנית. ממש, הרבה מאוד הלכות. אין ספר שהוא לא חוזר בו מהספר הקודם בכמה וכמה הלכות. הוא היה אדם הכי הרבה חושב. הכי הרבה חושב ומשתנה. מה החסרון בזה? אז גם אם הוא היה חי עוד 100 שנה, היה לו עוד מה ללמוד. אין לי בעיה. אבל גם אם הוא היה חי עוד 100 שנה, היה לו מה ללמוד, וגם היה חוזר בעוד דברים. אז גם אנחנו ממשיכים ללמוד אחריו, וממשיכים. אבל לסגור את התורה ולחתום אותה ולהגיד, לא, נגמר, עד כאן, זה לא הולך ככה. יהיה בסדר. צריך להיות ליברלים יותר וראש פתוח. ראש פתוח, לא צריך להיות מצומצם. הלאה, ממשיכים. יהיה טוב, יאללה בוא נגמור, חבר'ה עברת עם נושא, כן, ואיך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי, נו נו, איש מבית לוי, למה לא כתוב מי זה, למה כתוב מה זה, למה אומר לי ככה בצורה סתמית ואנונימית, אומר לי בגלל שכאן היה כאן סיפור של לדעת משה צריך להסתיר את הדברים, ועוד נרמז פה, גם היה פה סיפור של עריות, נכון? אמרם לקח את יוכבד ודודתו, משה רבנו נולד מעריות, זה לא דבר פשוט, לכן קורח הלך עליו, לכן אין לך מנהיג ציבור שאין קופה ששרצים מאחריו, כדי שיהיה לו לב נשבר, שלא יתגאה על הציבור, אבל כאן נרמז, שכאן היה עניין של הגלגול, בת לוי, מי זה הייתה? זה הייתה יוכבד, יוכבד התגלגל בה, משה רבנו היה הבל, ויוכבד הייתה נשמת חווה, ולכן היא הפכה להיות צעירה. בת לוי, הייתה בת 130. וחזרה לנערותיה, חזרה להיות יפה וצעירה. איך זה קורה? התעבר בה נשמת חווה. שכל אנשים בעולם לפני חווה, כקוף בפני אדם. שרה הייתה יפה בעולם, בפני חווה, כקוף בפני אדם. זאת אומרת, חווה הייתה היפה ביותר בבריאה. ברגע שהתעבר בנשמת רוכבת, נשמת חווה, הפכה להיות בת, הפכה להיות יפה, חזרה לנערותיה. קדוש ברוך הוא, ולמה זה? זה חוזר בגלגול. כמו חווה הולידה את הבל בגלגול הקודם, ככה היא מולידה עכשיו את משה, אז לכן הייתה, התעבר בה נשמת חווה והולידה את משה, ככה נולד משה רבנו. נשאלת השאלה, הרי לפני שנתיים וחצי היא הולידה את אהרון, בלפני 5 שנים היא הולידה את מרים, בלי ניסים, בלי להיות בת, בתור זקנה עם מקל סבתא הולידה, בלי בעיות. אז למה פתאום להוליד את משה רבנו צריך ניסים וצריכה להיות בת וצריכה להיות נערה? מה הבעיה להיות זקנה וללדת כמו לפני 2.5 ולפני 5 שנים? מובן השאלה? אלא הסבר הוא שכאן הקדוש ברוך הוא לא עושה ניסים לחינם. אלא כאן זה עניין בשביל, אם זה בשביל להוליד את משה שזה הבל, בבחינה הזאת זה מובן, כמו שאריזל אומר. אבל כאן היה כאן עניין אחר. הרי עמרם קם וגירש את אשתו, אמר לשווינו עמלים, הוציא פסיקה, לא צריך להוליד הרבה ילדים. בשביל מה להוליד ילדים? אם יש כאלה גזרות, מצב כזה קשה,
עדיף שלהביא פחות ילדים. ואפילו יש דעות בפוסקים שזה ממש ככה עד להלכה למעשה, כן, שבאמת לכן עשו את הגזרות של שבעה נקיים בכל ההרחקות, שזה להוסיף, להביא פחות ילדים בגלות. לא צריך כל כך הרבה שיהיו. אז זה אומר לך, אמרה לו אשתו, הבת שלו, אמרה לו, גזרתך קשה משפרות, והחזיר. אומר, לא היה ראיה מה שאמרה מחזיר. מה שאמרה מחזיר זה לא היה ראיה בכלל. למה אמרה מחזיר? בגלל שהיא זקנה. אז אם יש לך אישה זקנה, ומשעמם לך לבד, ואין לך מישהו בשל לך אוכל, תחזיר את האישה. אבל בתור נשים צעירות ולהוליד ילדים, עדיין הפסיקה קיימת לא להחזיר את האישה. לכן, מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה שהיא חזרה לנערותיה. ואז זה היה הוראה לרבים שצריך להמשיך ולהביא ילדים. לכן זה לא היה נס של מה בכך, אלא היה בזה חיוני. זה הכרחי ביותר לעשות את הדבר הזה. זה גם את פעלו אנשים, שם חיוני עכשיו. כן. כמו שרה עינינו, כל העולם התפעל. כן. אבל איתה לא התפעלו בן. מאיפה אתה יודע שלא התפעלו? כן, ותר האישה ותלד בן. האישה, לכן כתוב, האישה זה חווה. ותראה אותו כי טובו, ותצפנו שלושה ירחים. מה זה ותראה אותו כי טובו? התמלא הבית כולו אור, כפשוטו. מה ההסבר בזה? בפנימיות, ההסבר הוא ככה מובא בחסידות. חז"ל אומרים, הזוהר הקדוש אומר, אברהם, אברהם, פסיק טעמה בגביו. שמואל, שמואל, פסיק טעמה בגביו. מה זה פסיק טעמה? פסק. אומר הזוהר הקדוש, אין עוד דומה אברהם הראשון לאברהם האחרון. פירושו, בפשוטו, שאברהם אבינו שנולד ואברהם אבינו שנפטר זה לא אותו בן אדם. אין עוד דומה, זה הערה אחרת. וגם יעקב, יעקב, פסיק טעמה בגביו. משה, משה, לא פסיק טעמה בגביו. משה, משה, בסנה אומר לו, זה אותו משה. אומר הזוהר הקדוש, מיום שנולד משה רבנו, לא זזה ממנו שכינה. כן? זאת אומרת, אין הבדל בין משה שהוא נפטר למשה שהוא נולד. זו אותו בחינה ואותו הערה. זה חידוש גדול. כאילו, זה הערה גדולה מלכתחילה, בלי שינוי והוספה. משה, משה לא פסיק טעמה בגביו. בפנימיות יותר, יש הבדל בין נשמת האדם למעלה לבין האדם למטה. יש את הנשמה של הבן אדם למעלה, שמאירה לתוך הגוף. ויש את הבן אדם למטה. הבן אדם למטה עם הנשמה למטה, הוא לא דומה לנשמה שלו למעלה. פסיק טעמה בגביו. משה, לא פסיק טעמה בגביו. הוא, הנשמה דאצילות שהייתה בו, העירה בגוף נשמה של משה למעלה, לבין הנערה שלו בגוף. אותו אחד. וזהו, לא פסיק טעמה בגביו. וזה מה שכתוב בתורה, כי טוב הוא. התמלא הבית כולו רע. זה המיוחדיות שהיה במשה, מה שלא היה באף אחד בכדור הארץ. אין את זה דבר כזה. ואז שמה אותו בתיבה ושמה אותו בסוף על שפת היור. אז מה כתוב פה? על שפת היור. אחר כך שיורדת בת פרעה, מה כתוב? ותראה את התיבה בתוך הסוף, נכון? בתוך היור. התיבה הייתה בתוך היור. איך היא הגיעה? מיני, השפת היור? איך זה הגיע לתוך היור? אמרת בשפה, שפה זה החוף. איך היא הגיעה לבפנים? אומר הגאון הגדול הרגוצ'ובר, פירוש נפלא. אומר, למה היא לא שמה את הטבע בתוך היור? בגלל שהיור היה עבודה זרה, ואסור ליהנות מעבודה זרה. מה פתאום שהיא תשים את הטבע בתוך היור? היור זה עבודה זרה של מצרים, זה היה אלוה שלהם. לכן היא שמה בסוף על שפת היור. כן? אבל אחרי... מה? כל זאת, רגע. אחר כך שבת פרעה ירדה לרחוצה ליאור, וכמו שמובא שירדה מגילולי בית אביה, מאיפה לומדים שירדה מגילולי בית אביה? כמו שסבא היה אומר את הפירוש הזה, שרבן גמליאל היה מתרחץ בבית עבודה זרה, מקווה של ערב שבת, איפה? במנזר. ואמרו לו אותו קראי, אמר לו מי הצדוקי, אמר לו איך אתה פה בית עבודה זרה? אמרו לו זה מצווה לבוא לפה, למה? אומר אדם שיש לו עבודה זרה, מייפה אותו, רוחץ אותו, שם אותו בסלון, כמו הטלוויזיה, ומטפל בו. אומר, כאן כולם עומדים, ואת כל הלכלוך שלהם זורקים על גבי העבודה זרה, זה מצווה לבזות אותה, נכון? זאת אומרת, לעמוד ערום ולהתרחץ ליד עבודה זרה, זה מצווה, זה ביזיון לעבודה זרה. כאן היאור היה אסור להתרחץ בו, כי זה עבודה זרה. בזה שהיא נכנסה ורחצה ביאור, מכאן שהתגיירה, נכון? ולכן נערותיה הולכות על יד היור. הם לא, היה אסור, אסור להתרחץ ביור, זה עבודה זרה.
בזה שהיא ירדה והתרחצה ביאור, היא ביטלה את העבודה זרה. גוי שמבטל עבודה זרה, עבודה זרה הפכה להיות מותרת, נכון? לכן אחרי שהיא ביטלה את העבודה זרה, הכניסו את הטבע לתוך היאור. לפני שהיא הייתה רחצה, זה היה שפת היאור, כי זה היה עבודה זרה. אחרי שהיא ביטלה את העבודה זרה בתיאה, על ידי זה הכל הסתדר. כן? שום דבר אין, סתם, כל בסדר. רבי חנניה הקשה אומר, קדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, כל יגדיל תורה ויאדיר. אמן.